מצטרפת אלינו עכשיו נוגה מגדל, שהיא האוצרת של הגלריה על שם אפטר? במרכז אומנויות, על שם אפטר ברר במעלות תרשיחא. תודה רבה, זה היה קשה. לא, יש שמות קשים היום. כן, כן. אז נוגה, דבר ראשון, תודה רבה שהצטרפת אלינו. בשמחה, בשמחה. ואולי ניקח רגע אחורה, מה זה, למה, באנו פסטיבל קולנוע? איך פתאום הגיעה אומנויות, נקרא לזה אומנויות פלסטיות, אומנויות... לפני 10 שנים אנחנו הקמנו אצלנו סדנה לקולנוע דוקומנטרי, ולפני 6 שנים בערך הצטרף דוק אבי ופתח שלוחה במעלות, בעקבות הקולנוע הדוקומנטרי שנעשה אצלנו במרכז לאומנויות. ונוצרה כבר איזושהי מסורת שכל שנה בפתיחת הפסטיבל אנחנו בגלריה שלנו מתחברים עם איזושהי תערוכה לאחד הסרטים שמוצגים בפסטיבל. והשנה בחרנו להציג בפתיחת התערוכה את הסרט של פגי גוגנהיים, שנקרא פגי גוגנהיים מכורה לאומנות, שהיא הייתה אישה מאוד נועזת בזמנה במאה ה-20, במאה הקודמת. הייתה חריגה וצבעונית ונועזת ופורצת דרך בעולם האומנות. ובהשראתה אנחנו מעלים תערוכה של 5 אומניות פורצות דרך, כל אחת בדרכה, מכל המגזרים והדתות שחיים במדינת ישראל. זה בעצם הן מייצגות את המרקם החברתי שחי במדינת ישראל. יש לנו אומנית דרוזית ונוצרייה ושתי אומניות ומוסלמית ואחת יהודייה, והן בעצם 5 ביחד מביאות כל אחת את האומנות שלה, את הייחודיות שלה, וביחד זה יוצר מין פסיפס ססגוני ובאמת מרתק ומאוד מאוד יפה. אתה רוצה שאני אמשיך? אני רוצה לשאול אותך, או לכוון את השאלה, את מדברת על אומנות שהיא פורצת דרך, וזה, האנשים, לפחות חלקן, אפשר להגיד פורצות דרך במובן התרבותי הכי אישי, בחיי היומיום שלהם. נכון, מצד אחד חשוב להם לשמור על המסורת ועל המשפחה, הם הרי חיות בחברה פטריארכלית רובן. אבל מצד שני הן החליטו שהן מתקדמות קדימה והולכות ללמוד והולכות עם האמת שלהן ולא מוותרות על הקריירה שלהן, והן עוסקות באמת באומנות, ואפילו אחת אמרה, אני מוכנה לוותר על בעל אבל להיות נאמנה לדרך שלי. ובאמת לא כולן נשואות, אבל כולן קרייריסטיות. ואני אתן לך דוגמה, למשל, אניסה אשכר, שהיא גם משתתפת בתערוכה, לפני 17 שנה, כשהיא למדה אומנות, היא חיפשה מקום להציג, וכשהיא לא מצאה, היא החליטה שהיא עושה מיצג על הפנים, והיא מציירת ציורי קליגרפיה, ועד היום מכל בוקר יוצאת מהבית מאופרת, וכמו מיצג אומנותי, עם איזושהי אמירה קליגרפית על פנים סביב העיניים, וזה בעצם איזשהו ביטוי לתחושה שהיא קמה איתו בבוקר. יש כאן משהו מצד אחד באמת להפוך את עצמה למיצג, ומצד שני גם אין לי מקום אחר, לפחות את עצמי אני יכולה להשתמש. נכון, בדיוק. וזה נהפך כבר לסימן ההיכר שלה בארץ, בעולם, היא כבר ממש אומנית בינלאומית שמציגה בכל העולם. הם יציגו גם את חלקה, יציגו כבר בעולם? כן, כבר חוץ מנרדינה מוגייזל שמאס, שהיא האומנית הכי צעירה והיא סיימה רק שנה שעברה, ותכף אני אספר עליה קצת, כולן כבר פרצו והציגו בחול ובכל מיני ביאנלות וקיבלו פרסים, וכולן ממש באמת פורצות דרך. ואני אומרת, גם הן פורצות דרך לנשים בחברה שלהן, בזה שהן עשו את זה, ובאמת המשפחות והחברה כבר מעריכה את זה, זה מפלס את הדרך גם לחברות שלהן בעתיד, שיוכלו
לממש את הייעוד שלהן בחיים, ולא רק עכשיו, להיות בבית. אנחנו מדברים הרבה על האמנות והיצירה, וקצת קשה לנו להראות תמונות ברדיו. אני מנסה, הרבה פעמים אני מנסה, אבל זה איכשהו פחות עובר. כן. אבל את יכולה טיפה שאי-אפשר. לסבר את האוזן למי שמאזין ומאזינה, ואיזה סוג דברים אפשר לראות שם? למשל, אני אספר קצת על נרדינה מוגייזל שמס, שהיא, יש לה עבודות מאוד גדולות, צילומים, יש לה דוגמנית עירום, שהיא מצלמת אותה בכל מיני פוזות. זה דבר נועז לפני עצמו. נכון, מאוד נועז. מאיזה חברה היא מגיעה? תזכירי לנו. היא נוצריה. והיא, ברקע, היא כותבת את הסיפור של כיפה אדומה. היא מאוד מתעסקת בנושא של אנשיות והאישה, ומי קבע איך מותר לה, למה היא צריכה להתלבש, ולמה היא צריכה להסתיר את הגוף שלה, ומי החליט, עם אלוהים, האם יש אלוהים, היא ככה שואלת המון שאלות, שלא על כולן כמובן יש תשובות, והעניין מאוד מעסיק אותה, ומכיוון שהיא פחדה לגעת בנושא הדת, אז היא הלכה לסיפור של כיפה אדומה, שפה הכיפה האדומה מסמלת את הפוריות, את הנשיות, ואת האישה המסכנה והחלשה, ואילו הזאב, הרע והחזק, מסמל את הגבר. אז זה נרדינה, ויש לנו עוד פאטמה אבו-רומי, שהיא כבר גם כן אומנית מאוד מאוד ידועה. היא מביאה עבודות בשיער ראש, שיער אמיתי. משולבות, זה סדרה חדשה עבודות בשיער, שיער, ממש שיער, עם בדים ועבודות משולבות מאוד מאוד מיוחדות ומעניינות ועדינות, בנושא הכסות, שהיא מדברת על נושא הכסות. וכמובן יש לנו את אניסה אשכר, שהיא עובדת, יש גם צילום של פורטרט של אישי שלה, וגם עבודות על כותנה שהיא בצבעי זכוכית מאוד מיוחדים. יש לנו את אפרת אייל, שהיא היהודייה היחידה מאוד מעניינת, היא קרמיקאית, והיא יצרה לעצמה בנק של דימויים, יצקה כלים מהבית, פומפיות, קעריות קטנות, מסחטות מיץ, מחבטי שטיחים לשעבר, הרבה דברים מהבית, ואיתם היא מרכיבה בעצם קדים יווניים. קלאסים, מרחוק זה נראה ממש כמו קד יווני קלאסי אמיתי, רק שהציורים הם לא של גברים יפים, אמיצים וחסונים, אלא של נשים עירומות, עקרות בית, שמנקות ומסדרות ומגעצות והולכות על הרצפה, כי מנקות את הרצפה או יכולים ללקק את הרצפה מרוב זה שהיא נקייה, ובזה היא מביאה את ההתייחסות שלך. זה איזושהי נשיות שבדרך כלל באומנות נדמה לי שפחות הופיע, זאת אומרת, הנשיות שהופיע זה תמיד המודל או העירום, או מה שנתפס כיופי לאותה תקופה כל פעם, וכאן זה האישה, המאוד אישה, עוסקת בפעולות שנחשבות מאוד נשיות, והיא הראויה להנצחה אומנותית, אם אני מבין נכון. היא ראויה, אבל לא מתוך זה שהיא מנקה ומסדרת כל היום את הבית, אלא מתוך זה שהיא אומרת, תראו כמה פתטי, זה כבר לא מתאים לנו להיום, כבר האישה היא לא רק עקרת בית, היא גם כבר מממשת את עצמה בכל התחומים, היא הולכת ללמוד, אבל לצד זה שהיא גם צריכה להיות בבית. עכשיו, היא לא מטריסה, אבל היא נותנת איזשהו מבט, איזשהו מבט על מצב הנשי, אבל היא מצד שני גם מקשרת את זה למצב היום, לאומנות העכשווית היום אצלנו, ואיזושהי אמירה חברתית, מגדרית, מודרנית על האישה של ימינו. נוגה מגדל, מהמרכז לאומנויות במעלות תרשיחא, הגלריה על שם אפטר ברר. אפטר ברר, כן. והפתיחה ב9/11 בשעה 7 בערב. שזה בעצם יום אחרי תחילת פסטיבל דוק אביב. כן, ובסוף הפתיחה יוקרן הסרט פגי גוגנהיים, בחורה לאומנות. כולם מוזמנים בשמחה. הכניסה חופשית. תודה רבה, אז כולם מוזמנות ומוזמנים.
תודה רבה, וערב טוב. שוב תודה לך נוגה.